Lisa, ze anido da Lisa, Matile Palestina, e il fose ha, pussi musi, clusi, blusi, schluss! Aniku, אני מירושלים, סי. אבא שלי מירושלים, סבא שלי מירושלים, and so on and so on. אני רקדתי ב-1928 עם השחקנית קטרינה דוגלס, בהוטל דל סול, בואנוס איירס. היו לה דיאמנטים על כל הגוף, רק. כן, כן, כן. רושמים לי נקודות. מר קדוש, עשי אותי. מה? עשי אותי כמו שעשית את כל אלה. בגבס, בשעבה, בנייר. על כיסא הגלגלים המטופש הזה, ואני אתגלגל לחתונה עם הקלף האחרון שלי. אס. ג'וקר, פיק. מה זה, חתונה? לא, רצח. מתי? בקרוב, הלילה. מי הנרצח? הקלפים לא אומרים. מפני ש... מה זה חתונה בלי רצח, תודה ליזה? מה זה, מרים? חתונה של כלבים. הכלה רוצה להגיד מילה בעניין הקלפים ובכלל. אנחנו במשפחה. בבוקר, כשאני אהיה אישה, דודי יהיה בעלי, אבי יהיה גיסי, סבי יהיה חותני. הכל יהיה אחרת. רק דודה ליזה. כן, תמיד דודה ליזה. לא. יפה, יותר שאתה לא מסוים. לא מסוים. אני חולה מזה, אני חולה. בדרך מיוחדת משלו, בתכנים ובצורה. משתלב ברשימת המחזאים הישראלים ותרומתם לתיאטרון ניסים אלוני. לא באת אפילו לראות פעם אחת את ההצגה שלך. עוד כמה ימים. עוד כמה ימים? אני לא נמצא בעיר בכלל. כן, ואיפה אתה נמצא? הייתי בבאר שבע, בהרצליה, בכל מיני מקומות. איך זה אדם לא בא לראות את הילד שלו, אני לא מבינה את זה. ילדים, לא ילד. הרבה יש. איך את באת לכאן, ליזה? מה את עושה כאן? אני מתבוננת, איך רוצחים אותי. אין ברירה, אין ברירה. 150. 200. 201. מדוע אתה סופר באמצע הלילה? שעה מאוחרת כבר, אחרי אחת. לא בסדר, אל תשיבי לב. בטח כבר 1,000. 1,930. 1,930. אולי עשינו איזה טעות? נתחיל עוד פעם, ליזה? מההתחלה, יוסף.